ערב טוב, ערב חג השבועות, חמש על חמש של ערב חג השבועות שנת אלפים תשפ"א. זאת אומרת שאנחנו נמצאים עכשיו בערב חג השבועות, וגם בשבת שתבוא אחריו אנחנו נעשה עירוב תבשילים, החג צמוד לשבת שתבוא אחריו של פרשת נשא. ואני מתנצל על הבלבול שבלבלתי אתכם בשבוע שעבר, שכחתי שהשבתות הקודמות היו מחוברות. בכל אופן, ערב חג השבועות, החלטתי לשבת כאן ככה עם קצת יותר ירוק ברקע, כי חג השבועות, אתם יודעים, חג הביקורים, חג האסיף, חג הקציר, כל הסיפור של מגילת רות, כל כולו מתחולל בטבע. יש הרבה עניין של טבעיות ושל חסד. בכל אופן, אז אני חושב שזהו רקע מתאים יותר. ואפרופו תשפ"א, אז זה אומר, עשיתי חשבון שהערב לפני 3,332 שנה קיבלנו את התורה. 50 יום קודם לכן היינו לעם, יצאנו מן המיצר, מן המיקור ההיתוך הזה שהפך אותנו ממשפחה או משבט לעם במצרים. יצאנו, נולדנו דרך יציאת מצרים וים סוף, וכעבור 50 יום נוצקה המשמעות שנותנת באמת את החירות לעצם היותנו, כי ללא משמעות וללא תוכן לא תיתכן חירות. וגם נתנה לנו כמובן את הזהות. אין אומתנו אומה אלא בתורתה, אומר רבי סעדיה גאון רס"ג, משפטו המפורסם. זאת אומרת, מה שנותן לנו את הזהות שלנו זאת התורה שלנו. אין זהות בלי תוכן, אין חירות בלי תוכן, דיברנו על כך רבות, לא אפרט שוב. ואת התוכן ואת המשמעות שבאמת נותנים לנו את החירות הגדולה שלנו ואת הזהות ואת הטעם ותוקף לקיומנו הנצחי, אנחנו העם שנגע בנצח. את כל זה נותנת לנו התורה שלנו, שמי שאחז בה נותר, ומי שפרש ממנה לאורך הדורות היה כלא היה. זאת אמת היסטורית שאי אפשר להתכחש לה. נדבר על זה עוד כמה דברים, אבל באמת הערב אני רוצה לדבר בעיקר על החג ועל התורה. לא בא לי לדבר על פוליטיקה, ולא בא לי לדבר על, ננסה קצת יותר להרחיב בעניין של החג והמשמעות של התורה שלנו. ואיך נעשה את זה? אני חושב שאני אעשה את זה דרך כמה סיפורים אישיים. במה נתחיל? תראו, לפני שבועיים בדיוק, אני יושב בשבת ולומד יחד עם הנכד שלי, הנכד הגדול שלי, את ההקדמה שכתב הרמב״ם לספרו היד החזקה. אני אראה לכם, רגע, נראה אם זה נכנס, הנה, זה הספר. עוד ספר שקרח בני, דרך אגב, היום פרסמתי פוסט על... בכל אופן, אז בהקדמה שלו לספר היד החזקה של הרמב״ם, הרמב״ם כותב את זה לפני בערך, אני יודע, קרוב לאלף שנה. כן, הרמב״ם חי פחות או יותר לפני אלף שנה, לפני כ-950 שנה, נכתב החיבור המונומנטלי שלו היד החזקה. ובהקדמה, מה זה היד החזקה של הרמב״ם? היד החזקה זה ספר שבו הוא החליט שהוא הולך לסכם את כל התורה שבעל פה בספר אחד, על מנת שבאמת ניתן יהיה במין ספר הלכה אחד, ספר אחד שמרכז את כל ההלכות. הוא המישהו שהולך לי כאן פרחים יפים לחג, איזה יופי, אני רואה כאן בתגובות, נחמד מאוד בצדכם, מי זה? רפי, אתה תכף, אני אחזור לזה בתגובות, תודה רבה על הפרחים. בכל אופן, ספר שבעצם מרכז את כל התורה כולה. זה הרעיון של הרמב״ם. ובהקדמה שלו הוא כותב כך: כל המצוות שניתנו לו למשה בסיני, בפירושן ניתנו. זאת אומרת, קיבלנו את התורה שבכתב, יחד עם הפירוש של התורה שבעל פה, שנאמר, ואתנה לך את לוחות האבן, התורה והמצווה, תורה זו תורה שבכתב, ומצווה זו פירושה, וציוונו לעשות התורה על פי המצווה, ומצווה זו היא הנקראת תורה שבעל פה. ומכאן ואילך, לאורך כל ההקדמה, מפרט הרמב״ם
בצורה מתומצתת, לא ארוכה, אבל מתומצתת מאוד, בסך הכל שניים וחצי עמודים. כדאי מאוד, מאוד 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 ממליץ לכל מי שמתיישב הלילה ללמוד תורה, לקרוא שוב את ההקדמה של הרמב״ם לספרו יד החזקה. מה שהוא עושה לאורך כל ההקדמה הזאת, הוא מראה כיצד עברה התורה שבכתב ושבעל פה, מדור לדור, ממתן תורה, כעת חיה, מהזמן שקיבלנו אותה הערב לפני 3,332 שנה, ועד הלילה הזה, ממי היא עברה? ממי הוא עברה? והוא כותב, כתבה משה רבנו קודם שימות בכתב ידו, ונתן ספר התורה לכל שבט ושבט, וספר אחד נתנהו בארון לעד, שנאמר וכו'. אחר כך הוא נתן את זה ליהושע, ויהושע לזקנים שקיבלו מיהושע, וזקנים העבירו לאלי הכהן, וכן הלאה, וממשיך. זה הגיע לאליהו נביא, וממנו קיבל אחיה השילוני, ומאחיה קיבל אלישע, ויהוידע הכהן, ומאחד, ממש מפרט, מאחד, מדור לדור, ומי בכל דור קיבל את התורה והעביר לבא אחריו, עד רבן יוחנן בן זכאי בשלהי בית שני, וכן הלאה וכן הלאה, והוא ממש עובר. וכשאתה גומר לקרוא גמרתי לקרוא את ההקדמה הזו, ללמוד את ההקדמה הזו, תרדי עם הנכד שלי. ושאל אותי הנכד שלי, סבא, בשביל מה צריך את כל הזה? זה נורא משעמם, סתם שמות. אמרתי לו, חצי מההקדמה הזאת, זה רק שמות. ממי עבר למי, ממי עבר למי, כל השמות הללו, כל הדמויות הללו, דמויות מוכרות וידועות. אז אמרתי לו לנכדי היקר והאהוב, ואמרתי לו, תראה, זאת בדיוק המטרה של הרמב״ם כשהוא כותב כאן את ההשתלשלות הזאת. הוא כתב את כל ההשתלשלות כדי שתדע שאי אפשר להכניס סיכה בין אחד לשני. אין רגע אחד שאנחנו לא יודעים מי אחז בתורה באותו רגע לאורך כל ההיסטוריה הזאת. ואיך אנחנו יודעים ששום דבר כאן לא מומצא. ואת זה מסביר הכוזרי. כוזרי, כן, מוסבר בספר הכוזרי. הכוזרי של רבי יהודה לוי. שם בפיו של מלך כוזר, הכוזרי, החבר שמדבר אל מלך כוזר, הוא מסביר לו שהתורה לא ניתנה לאדם אחד, כמו שניתנה, אני יודע מה, הנצרות, או כמו שניתנה האסלאם. בן אדם יש לו התגלות פתאום, הוא בא אל האנשים שסביבו, אל איזשהו שבט, או חבריו השונים, הוא אומר, ראיתי את האור בלילה, לכו אחריי. לא, התורה ניתנה בסיני. כעת חיה לפני 3,332 שנה, לעם שלם, לעם שלם. מי ששומע לפעמים את קריאת התורה בבית הכנסת, אם יצא לכם להיות בשבת בבית הכנסת ולשמוע את קריאת התורה, בטח יצא לכם, כל אחד יצא, מי לא יצא, אני יודע מה, לפחות בבר מצווה, כן? אז ברגע שבעל הקורא, מי שקורא בתורה, עושה איזושהי טעות, אומר עוד אחת לא נכון, מיד כל הבית הכנסת קופץ ומתקן אותו, נכון? אם לא היה בית הכנסת לידו, אז הוא היה עושה את הטעות הזאת וחוזר עליה. וכמו טלפון שבוע, הטעות הזו הייתה מתגלגלת מדור לדור עם הטעות הזאת. אבל מכיוון שהתורה הועברה מן הרגע הראשון, לפני מיליוני אנשים, ניתנה מן הרגע הראשון למיליוני אנשים, ומדור לדור עברה לא על ידי בן אדם אחד. השמות שנותן פה הרמב״ם בהקדמה ליד החזקה הם שמות של נציג, של דור. תחשבו שלא מדובר כאן בטלפון שבור שעובר מאחד לשני ומשני לשלישי, מדובר כאן בשורה רחבה שמיליוני אנשים, מאות אלפי בתי אב שמעבירים את אותה תורה כמו בבית הכנסת, כמו שאנחנו קוראים בפרשת השבוע, מדור לדור, וכולם מתקנים אחד את השני כך שהיא עוברת במדויק, וספר התורה שחוזר ממרוקו למדינת ישראל בימינו, וספר התורה שחוזר מוורשה, וספר התורה שבא מתימן אחרי 2000 שנה, יש אומרים אחרי גלות בית ראשון בכלל, ספרים שהועתקו מדור לדור במשך אלפי שנים ועשרות דורות, הם בדיוק אותם ספרי תורה. זאת אומרת, יש כאן באמת אמת גדולה שבלתי ניתנת לערעור, שעוברת במסורת שאין מקום להכניס בסיכה ולעשות בה ואין שום חשש שחל בה איזשהו שינוי עד היום. לפני, יודע מה,
אולי 15 שנה, אולי 20 שנה, כבר לא זוכר, הלכתי לטייל עם אדם זרטל. אדם זרטל, זיכרונו לברכה, היה איש מדהים, היה ארכיאולוג שחקר אחרי מלחמת ששת הימים את כל אזור, מה שנקרא הר אפרים ושבט מנשה, האזור שבו אני גר, שממנו אני מדבר אליכם היום. זה מה שנקרא סקר הר מנשה. איש קיבוץ השומר הצעיר תפס חבורה של סטודנטים לארכיאולוגיה ועשו סקר, ממש התקדמו סנטימטר אחרי סנטימטר וסרקו לראות שרידים בשטח של מה אפשר לראות בכל גב ההר אחרי שחרור הארץ במלחמת ששת הימים. והוא נפצע קשה מאוד במלחמת יום כיפור, השתקם ועל קביים המשיך את העבודה שלו גם אחר כך. ובמהלך הסקר הזה הם סקרו גם את הר עיבל. הם לא תכננו למצוא את מזבח יהושע. כתוב בתורה, יש בתורה ציווי להקים מזבח כשבני ישראל ייכנסו לארץ, אחרי שהם מקבלים את התורה לפני 3,332 שנה, אז 40 שנה אחר כך הם אמורים להיכנס, הם ייכנסו לארץ ישראל, היו אמורים להיכנס אחרי זמן קצר בהרבה, זה לקח 40 שנה בגלל חטא המרגלים, אבל כתוב בתורה שכשהם נכנסים הם צריכים להקים מזבח בהר עיבל. והרבה מאוד ארכיאולוגים תנכיים, ארכיאולוגים מראשית ימי הארכיאולוגיה שהגיעו לכאן על בסיס רומנטיקה תנכית עוד במאה ה-19, סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, ארכיאולוגים נוצרים, צרפתים, גרמנים, אמריקאים, חיפשו באמת בהר עיבל את המזבח הזה ולא מצאו. אז אדם זרטל, יקירנו, שגם גדל בארץ והיה שמוצניק ולא ציפה וידע שאין מזבח ולא חיפש מזבח, אבל פתאום באמצע הסקר הזה שהוא עושה, מגיע להר עיבל והוא מוצא משהו מוזר שבהתחלה הוא לא יודע מהו, ואז יהודה אליצור מציע לו שזהו מזבח יהושע, והוא מתחיל להבין שלפניו באמת מזבח יהושע שבנה יהושע, שהכניס את בני ישראל לארץ ישראל לפני 3,300, אתה צריך עכשיו להפחית 40 שנה מ-3,332, אז אני יודע מה, 2,992 שנה, כן, אם חישבתי נכון. כלומר, הארכיאולוג השמוצניק הזה, כן, מוצא פתאום את המזבח שבנו בני ישראל כשנכנסו לארץ, ויש לו את כל ההוכחות הארכיאולוגיות לעניין הזה, הוא מוצא שם חרפושיות מצריות ותכשיטים מצריים שנפלו להם למצרים הללו, בני ישראל שהגיעו ממצרים, בגדים מצרים ותכשיטים מצרים, מה עושים תכשיטים מצרים שם בדיוק, הוא מוצא שם שרידים, הרבה מאוד שרידים של בעלי חיים, כולם אך ורק כאלו שקשרים להיות מוקרבים, עצמות בעלי חיים בני שנה ולא יותר, טהורים, כל ההוכחות המדעיות, פחמן 14, מה שאתם רוצים, הוא מוצא שם במזבח יהושע, וכדי על מנת להוכיח שאכן זהו המזבח שבנה יהושע. כמובן שכל העולם המדעי יוצא חוצץ נגדו, כי הוא שובר את כל המוסכמות של כל הסיפור התנכי, עד תקופה הרבה יותר מאוחרת לא היה ולא נברא, אלא משל היה. אבל מה לעשות, השמוצניק הזה, מה לעשות, הוא נפל על הוכחה חותכת וכמעט עד סוף ימיו הוא נמצא בתוך ויכוח עם כל הממסד המדעי. היום לאט לאט עסק כבר נהיה נחרץ יותר מדי, כבר קשה מאוד להתווכח איתו. אבל, והוא לקח לשם קבוצות, והייתי שם כמה פעמים, גם עם המשפחה, שווה מאוד ללכת לטייל שם. ובאמת זכיתי להיות שם איתו. עם אדם זרטל, זכרונו לברכה, איש מדהים, ותיאר לנו את המזבח, וכמו שכל מה שהוא יש שם, מדדה על קביים ומסביר מה קורה. וכשסיימנו את הסיור, ככה היו לי כמה דקות לבד איתו, ולא יכולתי להתאפק, ושאלתי אותו, הייתה לי שאלה על קצה הלשון. אמרתי לו, אדם, אפשר לשאול אותך שאלה אישית? אז אמר לי, בבקשה. אמרתי לו, תראה, החבר'ה הללו שהקימו את המזבח הזה, שמצאת, ואתה כל חייך נאבק מול כל הממסד המדעי, כי אתה יודע בדיוק מה שזה, והם כמו, הם נלחמים בך כדי לנסות להגיד שזה, לא, אתה טועה, זה איזושהי מגדל שמירה או משהו. אמרתי לו, החבר'ה הללו שהקימו את המזבח הזה, הקימו אותו, כי בסך הכל 40 שנה קודם לכם,
הם קיבלו את התורה בסיני, ושם צובו להקים את המזבח. ועל פי התורה, אתה הראית שזה מתאים בדיוק למידות שכתובות בתורה שהם קיבלו 40 שנה קודם. אבל בסך הכל, עם שלם מקבל תורה, חולפות בסך הכל 40, חולפים בסך הכל 40 שנה מה שהם קיבלו, וזה בדיוק מה שהם עושים. מה זה עושה לך כאדם שגדל בקיבוץ עין שמר, כן? עד היום, לא חושב שהיה אדם דתי או מאמין, או לא יודע. מה זה עושה לך? הרי מה, יש הוכחה גדולה מזו, כן? לאמיתות התורה. אז האדם מסתכל עליי, אני זוכר, ויש כך את החיוך, היה לו מין חיוך כזה, קצת נבוך. והוא אמר לי, הוא אמר לי, לזה עדיין אין לי הוכחה מדעית. אתם מבינים חברים, תראו, זה סתם, זאת אנקדוטה כמובן שאני לא מצפה מי, אין, אדם חי, רוב רובם של בני אדם חיים על פי החינוך שהם קיבלו ועל פי המוסכמות שהם קיבלו, אנשים לא משנים את דעתם, אני לא מצפה מהם שישנו את אורח חייהם או משהו כזה, או את תודעתם, אבל באמת רק יחידי סגולה מסוגלים להסיק איזושהי מסקנה הגיונית ועל פיה לשנות את אורח חייהם, ולא זו מטרתי בשידור הזה. אבל מה שברור הוא שהמדע יש בו אין סוף, המדע כל זמן מתפתח. אפילו איינשטיין מצא שכמה דברים שניוטון, כן, אבי הפיזיקה המודרנית, שגם הוא היה אדם מאמין מאוד, אגב, גם איינשטיין האמין באלוהים. בכל אופן, אבל אפילו איינשטיין מצא שכמה דברים שניוטון חשב לא היו בדיוק מדויקים. מלמלא החידושים של איינשטיין, כנראה לא היינו יכולים עכשיו לדבר אחד עם השני, או לפחות לא היינו יכולים לנווט. כי תורת היחסות של איינשטיין היא זו שמאפשרת את כל ה-GPS'ים למיניהם וכו'. המדע מתפתח. ואם אדם זרטל לא היה מגלה את מזבח יהושע, ואם לא הייתה מתגלת עירו של דוד המלך, היינו עדיין סוברים שדוד המלך לא היה ולא נברא, כי כך אומר המדע, המדע, הארכיאולוגיה לא היא מדע. רק מה לעשות שלאחרונה גילו באזור בית שמש את עירו של, עיר גדולה מאוד של דוד המלך, וכל התיאוריות המדעיות מתהפכות. אבל דבר אחד לא יכול להשתנות, וזו מסורת שעוברת מדור לדור, לא על ידי יחידים, אלא על ידי עם שלם. טוב, אז זו התורה שלנו שקיבלנו לפני 3,332 שנה. אז זה סיפור אחד. ומה יש לנו להגיד עליה? טוב, אתם יודעים, מה שיש לנו להגיד עליה, נגיד אולי בסוף, אני רוצה לספר לכם עוד איזושהי אנקדוטה או שניים, או סיפור או שניים. זה הרבה יותר נחמד ככה, תסכימו איתי, לספר סיפורים. אני גר כאן בגינות שומרון, קרני שומרון, או גינות שומרון, זה רובע של קרני שומרון, בשכונה שנקראת שכונת נווה עליזה. נווה עליזה הוקמה לפני 25 שנה בערך, קרוב ל-30 שנה בעצם, על ידי עולים, בעיקר מארצות הברית ומאנגליה, עולים אנגלוסקסים, שמדברים במבטא כזה, אנגלי כזה, כן? חברים של אשתי, שמשפחתה הגיעה משיקגו, וניו יורק, אז גרים כאן. אז כך התגלגלנו לכאן, לנווה עליזה. בכל אופן, ולפני כ-15 שנה אני יושב פה בשבת, בשבת היינו יושבים פה על המרפסת ולומדים דף גמרא, אני משתדל להתמיד בזה גם היום, משתדל, לא תמיד מצליח. לא מזמן התחלנו את הדף יומי מחדש. לומדים דף גמרא בחבורה של חברים פה מהשכונה, אמריקאים כאלה, שעלו לארץ באותה תקופה, כן? אגב, מה שאני אחד אותם זה באמת אנשים שעלו לארץ מארצות השפע, לא כי נאלצו לעלות לכאן, וזה באמת זכות גדולה. בכל אופן, יושבים ולומדים דף גמרא, והסוגיה שאנחנו לומדים, עוסקת ב... בגתות, גתות ליצור יין. למה היה חשוב לגמרא לעסוק במהו בדיוק מבנה הגת? כי השאלה הייתה מתי יין הופך, השאלה שעסקה בו הגמרא, מתי בדיוק יין הופך להיות יין. יין שגוי נגע בו, שעובד עבודה זרה, נגע בו, הופך להיות יין נסך והוא אסור בשתייה. אופס, סליחה. קשר אליי. טוב. והוא אסור בשתייה.
אז עד היום אתם יכולים לראות במסעדות, כשאדם דתי מבקש כוס יין שיגישו, אז בא המלצר, שאות אם הוא רוצה לפתוח לבד את הבקבוק. למה זה? זה מתגלגל מההלכה הזו של יין נסח, כי אולי המלצר הוא לא יהודי, ואז אם הוא יפתח את הבקבוק, אז היין הזה עשוי להיפסל, מן הלכה קדומה שכזו, יין נסח. טוב, יפה. אז ממתי בתהליך ייצור היין, היין הזה הופך להיות באמת אסור, הופך להיות יין נסח? ושם כך אנחנו צריכים לדעת מהו המבנה של מנגנון הייצור של היין, שזוהי הגת. ובגת יש את המקום שבו דורכים על האבנים, ואת המקום שבו היין עובר דרך בור שיקוע, שבו הוא למעשה שוקע, שוקעים כל הזגים וכל החלקים, אני יודע מה, הקליפות או מה שלא יהיה, ואז זה עובר לתהליך לצבירה במקום נוסף, ששם זה כבר מתחיל לצוס והופך ליין. אז ממתי יין הוא יין נסח? מהשלב שבו דורכים עליו, מהשלב שבו, מתי זה נחשב ליין כדי להיות יין נסח, לא סתם מיץ ענבים, כן? והגמרא מתלבטת, איך בדיוק נראית גת? ויש שם, עכשיו הגמרא נחתמה, כן, בבבל, לפני, הייתי אומר, מתי? בשנת 400 לספירה? 500 לספירה, אם אני לא טועה, זאת אומרת, לפני 1500 שנה. תלמוד הירושלמי נחתם 100 שנה קודם, בשנת 400 לספירה, אם אני לא טועה. זאת אומרת, אנחנו מדברים על חכמי ישראל, שיצאו לגלות אחרי חורבן הבית, והם כולם, עדיין אנחנו לא מפוזרים בכל הגלויות, זה אשכנז, מערב, כולם בבבל פחות או יותר, וכולם ממשיכים לאבד ולהדהד את התורה שקיבלנו בסיני, והם דנים בשאלה כיצד נראית אותה גת, מהו המבנה של הגת. אז אנחנו עכשיו אז הם דנים בשאלה הזאת. בערך 500 שנה אחרי, לא יותר, בערך 650 שנה אחרי שנחתם התלמוד, מתלבט הפרשן האדיר רש"י בצרפת, באירופה, בפירוש, נותן פירוש איך נראית הגמרא הזאת. אנחנו יושבים ואנחנו לומדים את הגמרא עם רש"י, אבל התוספות זה פחות או יותר נכדיו של רש"י, 50-60 שנה אחר כך, הם מתלבטים הם חולקים על רש"י, יש מחלוקת רש"י תוספות סביב השאלה מהו מבנה הגת. אז בואו נחזור רגע. התורה ניתנה לנו לפני 3,332 שנה. לפני, כעבור 1,600 שנה פחות או יותר, נחתם התלמוד, כלומר בתוך אותה תקופה חכמי ישראל מעבירים את התורה מדור לדור, ועם ההלכה הזו של יין נסח. וכעבור עוד 500-600 שנה, רש"י ותוספות חולקים ביניהם למה בדיוק התכוונה הגמרא. ואנחנו יושבים ואנחנו לומדים את דף הגמרא הזאת כאן בביתי, אחרי ששבנו מכל הגלויות, כעבור עוד 1,000 שנה, אוקיי? נושאים את אותה תורה. ואז אני אומר לחברים שלי, שיושבים כאן אצלי למרפסת, מנווה אליזה, שבאו מאמריקה, משיקגו ומניו יורק, כן? אני אומר להם, אני לא מבין, למה אנחנו מתלבטים עכשיו בין רש"י ותוספות על פירוש הגמרא לשאלה איך נראתה גת לפני 3,000 שנה כשניתנה התורה? הרי יש לנו כאן כפרים שלמים שבני ישראל בנו כשהם חצו את הירדן, כאן כמה מאות מטר מהמרפסת הזו. יש שרידים של כפרים מהתקופה הישראלית, ויש כאן על כל צעד ושעל, כמעט בכל סלע שטוח שאתה מוצא בשומרון, אתה מוצא שרידים של גת. מדוע? כי כאן גידלו גפנים. עוד אבנך ונבנית בתולת ישראל, אומר הנביא ישעיהו, עוד תתאי גפנים בהרי שומרון. כל השומרון היה מוצף בגפנים. גפנים לא נותרו כאן אחרי החורבן הגדול, בטח לא אחרי התקופה המוסלמית, כי מוסלמים לא שותים יין. אז אבל הגתות שהן חצובות בסלע נשמרות היטב. אמרתי, בואו נסגור את הגמרא, בואו נלך ונראה מי צודק ונראה בדיוק איך נראית גת. וכך עשינו, סגרנו את הגמרא, צעדנו כמה מאות מטרים מהגדר של היישוב וראינו כיצד נראית גמרא. עכשיו תראו, הסיפור הזה, כיצד נראית גת. עכשיו תראו, הסיפור הזה אותי מאוד מאוד
מרגש, כי יש כאן סגירת מעגל נצחי כזה, שמתחיל לפני 3,332 שנה, ממשיך בגלויות, ממשיך בשמירת התורה, ממשיך בהדהוד התורה שבעל פה, נמשך בדיון שמתחולל בכלל באירופה בין רש"י ותוספות, ומסתיים איתנו כאן אחרי שיבת ציון שנחזתה בצורה מדויקת גם הגלות וגם השיבה, כתובים בתורה בצורה הכי מפורשת, ונשנים בנביאים, בתנ"ך שלנו, שהוא הספר הנפוץ ביותר והמשפיע ביותר בדברי ימי האנושות, אותה בשורה גדולה, בשורת המונותאיזם של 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 עם ישראל באמצעות התורה, שהיא הסיפור שלנו, זה הסיפור שלנו, הזהות שלנו, אי אפשר לחמוק ממנה. זהו, סיפור אחרון שאני אספר לכם. מה אתם אומרים? נמשיך בסיפורים, נעבור טיפה, אנחנו מפטפטים את זה. עוד סיפור אחד קטן אני אספר לכם. תראו, לפני, במועד א', בכל זאת, נזכיר משהו, זוכרים את מועד א'? אז הייתה פה המון המון תקשורת כאן, הגיע אליי הביתה. יום אחד הגיע אליי, אומרים שהוא הצלם העיתונות, או הצלם הכי טוב בארץ, בחור בשם זיו קורן, איש באמת מקסים, יקר. רצה לצלם אותי פה על אופניים, וזה, אוקיי, הגיע, צילם. כשחזרתי עם האופניים, אמרו, מצלם, מצלם. שאל אותי, מה אתה הולך לעשות עכשיו? אז אמרתי לו, אני עכשיו יש לי סדר קבוע, אני הולך עכשיו לכתוב ספר תורה. לפני כמה שנים התחלתי לכתוב ספר תורה לעילוי נשמתו של אבי זיכרונו לברכה. הוא אמר, כן, אני יכול לצלם? אמרתי לו, בבקשה. וטוב. אז הכנסתי את אופניים, חייבתי בגדים, התרחצתי קצת והתיישבתי לכתוב, הוא צילם. נחשו מה, מכל התמונות שהוא צילם אותי עם האופניים ובשטח וזה וכו' וכו', התמונה הזאת שהוא צילם אותי, כותב ספר תורה, הפכה להיות תמונה מוזיאונית, הוצגה במוזיאון ארץ ישראל בתל אביב. תקופה לא קצרה, אני חושב שזה, נדמה לי שהיא גם זכתה בכמה פרסים, ואין לי פה את התמונה, פרסמתי כמה פעמים, אתם יכולים למצוא אותה בפייסבוק, אבל הבאתי כמה גיליונות של ספר התורה שאני כותב, נראות לכם, אתם רואים, נעשה הפוך. הנה, עושה את זה כך. ואותי זה מאוד מאוד מרגש, פשוט לשבת ולהיות אני הקטן, עוד אחד מאלה שבדורי, כן? כותב גם הוא ספר תורה, ואני יודע שהספר הזה, בעזרת השם, יקראו בו עוד שנים רבות, אחרי שאני כבר לא אהיה כאן. וזה תפקידו של עם ישראל, להעביר את התורה שהיא הבשורה הגדולה של האנושות מדור לדור ולעולם כולו. אבל התורה, באמת לסיום, יש כאן עוד ספר. שישארו לכאורה מה הקשר בינו לבין מה שראיתי לכם עכשיו. הנה, ראיתי לכם את הרמב״ם וראיתי לכם ספר התורה. מה זה, את הספר הזה אתם מכירים? כן, בוודאי שאתם מכירים. זה היה רב מחר לא מזמן, המצא של זהות. ואני התעקשתי לטעון שהמצא של זהות מבחינתי הוא ספר קודש ואפילו קודש קודשי. ומדוע? אני אומר לכם מדוע אמרתי זאת. לא מתוך איזושהי יוהרה וזה, וגם ברוך השם, את הספר הזה לא כתבתי לבד, כתבו אותו, כתבתי איזשהו גרעין ואת הספר עצמו כתבו כמה עשרות אנשים, באמת מגיע לכולם, יישר כוח גדול מאוד, שמותיהם מפורטים בספר. אבל אמר לכם מדוע אמרתי את זה, שמבחינתי הספר הזה הוא קודש קודשי, משום שהספר הזה לראשונה, הרי התורה, תורתנו ניתנה לעם ישראל בהר סיני על מנת להתקיים לא כפרטים, לא כדת, אלא כתרבות שלמה של עם ריבוני בארצו, שחי על פי הקודים הללו של התורה הזאת, ומתוך כך מבשר כעם את קיומו של האל ואת ריבונותו שלהם, ובמילים תורניות מתקן את העולם כולו במלכות שדי. יש אלוהים אחד ורק אותו נעבוד,
יש קוד מוסרי אחד, יחד עם התורה שירדה לעולם, ירד המוסר לעולם, כי ברגע שהעולם הוא פגני, ברגע שהעולם הוא אלילי, ויש כביכול הרבה אלילים שהאדם עצמו הוא זה שיוצר אותם ובוחר ביניהם, אז למעשה אין אלוהים, אלא אני הוא זה שבורא אותו ומחליט את מי לעבוד, אז למעשה אני הוא האלוהים, כי אין אלוהים. אני טוען שהקומוניזם הוא השתלשלו, הוא הפרצוף המודרני של הפגניות הזו, שלא משנה אם אין אלוהים כי יש הרבה אלוהים, אז אין אף אחד, או אין אלוהים כי פשוט אין אלוהים, בסופו של דבר זה אותו הדבר. ואז אין נקודת ייחוס, אין איזושהי נקודה ארכימדאית אחת למוסר. אל אחד אומר, לא תרצח, ואל אחר אומר, תרצח, תרצח, למה לא? סבבה, כן? אז אין מוסר, כלומר, בלי אל אחד ובלי תורה אחת, אין מוסר, ולכן מי שמקיבל את התורה בעצם מוריד לעולם את אותה נקודה ארכימדאית, את אותן עשרת הדיברות, את אותו תנך שבסופו של דבר ממנו משתלשל המונותאיזם, שהוא בעצם הוריד את המוסר לעולם. הוא גם הסיבה לשנאת ישראל בהר סיני. למה זה נקרא הר סיני? כי ממנו ירדה שנאה לעולם, שונאים אותנו בגלל התורה שלנו. איך אמר אותו הצורר הגרמני, יימח שמו, צריך להרוג את כל היהודים בגלל שהם המציאו את המוסר. המוסר הזה לא מתקבל על הדעת, צריך או לחבק אותם, כמו חציה כמו בלפור, וחציה החיובי של האנושות, או היצר הטוב של האנושות, או להשמיד אותם, כמו אני יודע מה, הצוררים למיניהם, לא בא לי לחזור על שמותם עכשיו, לאורך ההיסטוריה. אבל כשעם ישראל חוזר לארצו, אז עם ישראל נכנס לארץ עם התורה שלו, מקים את בית המקדש, ארמון המלוכה למלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, ובמקום לבשר את בשורתו הוא חוטא, ולכן המקדש נחרב והוא גולה, ועל מנת לשמר את זהותו בגלות, כשהבשורה שלו כבר לא יכולה להתבשר משם, התורה מתכווצת למימדים של דת. מין דיסקט כזה של תורה וירטואלית, שכבר לא צריכה אדמה תחתיה וריבונות תחתיה וירושלים תחתיה והר הבית ובית מקדש וממשלה וכן דמוקרטיה, לא דמוקרטיה וכנסת וכל זה, ועם שמתנהל כעם טבעי. לא, עכשיו אנחנו אזרחים או לא, או משועבדים, לא משנה, בכל אומות העולם, אנחנו כבר לא עם ריבוני, אנחנו שחיק עצמות שכזה שמפוזר בכל העולם. איך נשמרת הזהות שלנו? באמצעות המימד הכי קטן של התורה, המימד הדתי בלבד. זאת אומרת, קיום המצוות ושמירת התורה, זה שומר את הזהות שלנו עד שאנחנו חוזרים. אבל לא לשם כך ניתנה לנו תורה. ברגע שבני ישראל מחליטים אחרי 40 שנה להישאר במדבר, ובאמת חטא מרגלים, כן, לשמור על התורה דת, אז אומר הקדוש ברוך הוא, אם זה ככה, תמותו כולכם במדבר, לא בשביל זה בראתי אתכם, ולא בשביל זה הוצאתי אתכם ממצרים, אני בראתי אתכם בשביל להיכנס לארץ ישראל ולחיות כאומה בארצה. כל המטרה של התורה היא לא להיות רק דת, אלא באמת להיות תרבות כוללת של עם חופשי בארצו, שחי על פי אותם קודים קודים מוסריים, ומפיץ את אותו אור של חירות ושל מוסר לעולם כולו, דרך חייו העצמאיים כעם. אז עכשיו שבנו למדינת ישראל, וצריך להפוך חזרה את אותה תורה מצומצמת של הגלות לתורת חיים של אומה בארצה. ואז אנחנו מקבלים את הרב קוק, שמתלהב מאוד מהתהליך הזה של שיבת ציון, ומראה באמת את נקודת האור הפנימית ואת הקדושה גם בתוך כל תהליך הכפירה שעל גביו שב העם לארצו, ומסביר את התהליך הזה. מי שרוצה יכול לראות את נאום הבכורה שלי, כשהגעתי לכנסת, נאום הבכורה, דיברתי על כך לא מעט. תשימו ביוטיוב, פייגלין, נאום בכורה, אני דיברתי שם על הנושא הזה, אבל הרב קוק מדבר על העקרונות, ולצערי הרב, אין למעשה
בדורנו לפחות, היו כמה ניסיונות, היו כמה ניסיונות קטנים, לא תפסו כל כך, אבל אין בדורנו מישהו שלוקח את הרעיונות הללו ומוריד אותם אל קרקע המציאות, שמחבר באמת את הרעיונות הגדולים, את הקודש עם החול, הרי זה הרעיון היהודי, החיבור של הקודש והחול, הפיזי והמטאפיזי. ולכן כשבאה מפלגת זהות ומוציאה את הספר הזה, שלוקח את כל הרעיונות הגדולים הללו ומנסה ליישם אותם במציאות, זה לא שהספר הזה הוא ספר, הוא תורה מסיני, הוא לא תורה מסיני, יש בו הרבה מאוד דברים שמן הסתם יצטרכו תיקון בהמשך, אבל עצם ההעזה להפוך את התורה לתורת חיים, להתחיל לצעוד בה כאיזשהו מצע לחיים של עם, של העם היהודי בארצו המודרנית, היא קודש קודשים. ואני אמרתי ואני חשבתי על הרעיון הזה של קודש קודשים, כי למדתי פעם על רבי עקיבא. חכמינו ז"ל התלבטו בנוגע לשיר השירים, שכל כולו מלא תיאורים אירוטיים בין הדוד ובין הדוד והרעיה, וחכמים קצת, איך אומרים, הסמיקו, אולי לא נכון להכניס את שיר השירים לקנון התנכי, עם כל התיאורים הללו בשיר השירים. רבי עקיבא, שמתוך האהבה הגדולה שהייתה בינו לבין אשתו רחל, ידע להבחין שדווקא החיבור הזה בין החיים ובין המציאות, מאחורי התיאורים האירוטיים הללו כביכול, או שלא כביכול, מסתתרת קדושה גדולה מאוד. אמרו, אם כל התורה היא קודש, שיר השירים קודש קודשים. אז מכל ספרי הלכה עם קודש, אני אומר את זה בפרפרזה וכמובן בשיא הצניעות, ולא באמת מתכוון חלילה להתנשא על שום דבר, אבל כאן מבצבץ קודש קודשים. טוב, עד כאן דבריי, ובואו נראה מה אתם, נעבור קצת על דברים שלכם. הכל נשמע כל כך טוב, למה לא מצליח להתחבר לאף אחד אחר, אומר בנימין, לאט לאט נתחבר למי שצריך, אל דאגה. אכן כל כך קשה להיות אדם בין חירות ומוסרי, בעל מחשבה חופשית ואחריות לכל אדם וחי. חג ביקורים שמח, אומר דרור שקולניק. אוקיי, האם ואיכן ניתן להשיג את הספר? אני מניח שאתה מתכוון לספר המצע, ודאי שאפשר להשיג אותו. להשיג אותו אצלנו, יש עוד לא מעט כרכים, אני מניח שבחנויות הספרים הוא עדיין קיים. בואו נראה מה עוד יש לנו כאן. אנחנו אחד שווה תורה, אומר משה דואק. טוב, יש כאן הרבה מאוד ברכות. אני לא אקרא את כולם. אפרופו דיברת על המצע, מה הפרק השנוא עליך ומה הפרק האהוב עליך? שואל אבי ישראל אסטרליך. תראה אבי, אין שום פרק ששנוא עליי במצע, אני אוהב את כל הפרקים במצע, אני חושב שהמצע הזה הוא באמת מצע חשוב, אני חושב שהמצע הזה, שוב, לא אני כתבתי את רובו לפחות, כתבתי רק חלקים ממנו, אבל אני חושב שהספר הזה הוא באמת אולי ההיילייט של חיי, ואני לא מתכוון ללכת מחר, עוד לא סיימתי כנראה תפקידי, אבל בשלב זה אני, יש בי, ועשיתי כמה וכמה דברים בחיי מזוהר ארצנו, ועד הקמת זהות וכל מה שבאמצע, והליכוד וכו', הספר הזה הוא אחד הדברים, עליו גאוותי אולי יותר מכל, אז אני ממש גאה, אין שום דבר ששנוא עליי בספר הזה. האהוב ביותר זאת ההקדמה, אבי. האהוב ביותר היא הקדמה על בית המקדש. אז מי שיש לו, שיפתח את הספר ויקרא שוב את ההקדמה על בית מקדשנו, שהיא הפותחת את ספר המצע של מפלגת זהות. לצערי הרב, היו כמה שקפצו מן ההקדמה הזו ישר אל פרקים אחרים ושכחו אותה, אבל ההקדמה הזו היא כל העניין. הכל מתחיל ונגמר שם. חג שבועות שמח לכולכם, שתשמחו.
תזכו כולכם באמת לחג מתן תורה, חג של אור, חג שתשרה שכינה עליכם. בשבת שתבוא אחרי החג אנחנו נקרא בפרשת נשוא את הברכה הגדולה שמברכים הכהנים בבית המקדש את עם ישראל. יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונקה, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. תתברכו כולכם בברכה הזו, ושנזכה כולנו להתברך ממנה, מן המקור, מבית המקדש, ייבנה במהרה בימינו אלה ממש. חג שמח.